בוקר טוב לכולם. הבוקר נדבר על טיפול בפוליפים, מניעת סרטן המעי הגס ועל הגישה של רפואה מותאמת אישית. נתחיל קודם בלתאר ולהסביר מה זה בכלל פוליפ. המעי הגס שלנו בנוי כצינור ארוך ומפותל שמקופל בתוך הבטן. כאן אתם יכולים לראות כיצד אנחנו רואים את המעי הגס במהלך קולונוסקופיה. אנחנו רואים צינור ארוך ומפותל. פוליפ הוא רקמה שבולטת מדופן המעי אל חלל המעי. כאן אתם יכולים לראות מעי רגיל, וכאן אתם יכולים לראות שיש בליטה לתוך החלל, זה פוליפ. הפוליפ יכול להיות קטן, הוא יכול להיות גדול ואפילו על גבעול. מה המשמעות של פוליפ במעי הגס? פוליפ הוא רקמת מעי שעברה שינוי. כאן אתם רואים תמונה שמציגה את רצף השינויים שפוליפ יכול לעבור. בהתחלה השינויים הם קטנים ועדינים, ככל שמתקדמים בתהליך השינויים נעשים יותר משמעותיים, ובסופו של דבר אנחנו עלולים לעבור מפוליפ שהוא שפיר, שפיר הכוונה היא שעוד לא התפתח גידול סרטני, אל פוליפ שכבר מכיל ממאירות, שכבר מכיל גידול. למעשה כל המשחק שלנו, לפחות רובו, של מניעת גידולים והסרת פוליפים, נובע מהרצון לטפל בפוליפים כל זמן שאנחנו בתחום של פוליפ שפיר, לפני שהתפתח הגידול. אז מה אנחנו עושים אם אנחנו רואים פוליפ? אנחנו מוציאים אותו, מאוד פשוט, או לא פשוט, תכף נראה. איך אנחנו עושים את זה? דרך האנדוסקופ, שהוא צינור גמיש עם מצלמה בקצה, אנחנו יכולים להעביר כלים ודרכם לבצע פעולות במהלך האנדוסקופיה. כאן אתם רואים פוליפ קטן, אנחנו באנדוסקופיה יכולים להעביר מכשיר דמוי מלקחיים, לתפוס את הפוליפ, להרים אותו, אנחנו יכולים גם לצרוב אותו, בסופו של דבר נשארים בלי פוליפ. אם מדובר בפוליפ גדול יותר, כאן אתם רואים את הגבשושית, אנחנו יכולים דרך האנדוסקופ להזריק חומר לבסיס הפוליפ, על ידי כך אנחנו מרימים אותו ומרחיקים אותו מדופן המעי, דרך האנדוסקופ אנחנו יכולים להעביר לאחר מכן לולאה, לצרוב את הפוליפ בבסיסו, ובסופו של דבר המטופל נשאר בלי פוליפ. למה כל כך חשוב לנו לכרות את הפוליפים? אז אתם כבר יודעים, פוליפ לאורך שנים עלול להתפתח לסרטן. אם אנחנו מוציאים את הפוליפ, אנחנו מונעים את התפתחות הסרטן באותו פוליפ. אפשר לחשוב על פוליפ כעל איזשהו כרטיס לוטו מאוד מפוקפק, רק שפה אנחנו לא רוצים לזכות, אנחנו לא רוצים שיתפתח הגידול. וכאן למעשה אנחנו עוברים לחלק השני שלדבר על סרטן המעי הגס. מבחינת נתונים, מדובר בסרטן שהוא השני בשכיחותו בארץ, השכיחות שלו דומה בנשים ובגברים, ומדי שנה יש מעל ל-3,000 מקרים חדשים של סרטן מעי הגס. לצערנו זה גם מלווה בתמותה. יש בסדר גודל של מעל ל-1,000 מטופלים שמתים מדי שנה מסרטן המעי הגס. השכיחות של סרטן זה עולה עם הגיל ועולה משמעותית לאחר גיל 50. ההצלחה שלנו לטפל בו תלויה מאוד בשלב שבו אנחנו מאבחנים את הגידול. אם אנחנו מגלים אותו בשלב מוקדם, הסיכויי ההצלחה של הטיפול הם טובים יותר. אם נגלה אותו בשלב מתקדם, שהגידול כבר יתפשט לאתרים אחרים בגוף, סיכויי ההצלחה שלנו יהיו מופחתים. איך יודעים אם יש גידול במעי? הרבה אנשים בטוחים שאם יש כבר פוליפ גדול או גידול, אז המטופל בטוח שהוא סובל מכאבי בטן, דימומים, אולי עצירות או אנמיה. האמת היא שלא חייבים. יכולים להסתובב עם גידול או עם פוליפ מאוד גדול ולהיות לחלוטין בלי תלונות. וכך נולד למעשה כל הרעיון של בדיקות סקר. מהי בדיקת סקר? בניגוד לבדיקה ששולחים מטופל כדי לברר עצירות או דימום, בבדיקת סקר אנחנו מפנים מטופל שהוא בריא, אין לו תלונות, אין לו דימומים, אין לו אנמיה, אנחנו מפנים אותו לבדיקה כדי לדעת אם יש לו פוליפים או גידול. אילו בדיקות סקר קיימות היום לסרטן המעי הגס? אנחנו מחלקים אותם באופן עקרוני לשני סוגים. בדיקות שנעשות בצואה, אני בטוח שרבים מהיושבים כאן בעולם מכירים את בדיקות הדם הסמוי. כאן אנחנו בודקים אם יש דם סמוי בתוך הצואה, מתוך הנחה שאם יש גידול או פוליפ, הוא ידמם קצת, גם אם לא שמים לב, אל הצואה. כיום יש גם בדיקות חדשות יותר שיודעות לזהות מרכיבים אחרים של תאי גידול. בנוסף יש בדיקות סקר של בדיקות מבניות שנועדו ממש להראות אם יש משהו שבולט לחלל המעי. כאן אתם רואים תמונה מקולונוסקופיה, אתם רואים את דופן המעי כמו שרוול ארוך, וכאן רואים פוליפ שבולט לחלל המעי.
זה תמונה מקולונוסקופיה, וכמובן שאנחנו נשמח מאוד להסיר את הפוליפ הזה. כאן הקולונוסקופיה היא גם טיפולית. לחילופין, אפשר לעשות היום קולונוסקופיה וירטואלית, שבה מגיעים אל מכון ה-CT, עושים CT שלוקח מספר תמונות של חלל הבטן, ותוכנת מחשב מיוחדת יודעת לצרף את כל התמונות ביחד, ולייצר תמונה שממש מזכירה את התמונה של הקולונוסקופיה עצמה. החיסרון המשמעותי של הבדיקה הזו, זה שאם אנחנו נראה כאן פוליפ, אז עדיין צריך להפנות את המטופל לקולונוסקופיה, כי אי אפשר לכרות פוליפים בקולונוסקופיה וירטואלית. מתי צריך להתחיל בדיקות סקר? ההמלצה לאוכלוסייה הכללית היא להתחיל סביב גיל 50, אבל ישנם מקרים שבהם פרטים נוספים על המטופל או בני משפחתו יגרמו לנו לתת המלצה קצת שונה ולהקדים את הבדיקה. וכאן למעשה אנחנו מגיעים אל הנושא השלישי, שהוא רפואה מותאמת אישית. מהי רפואה מותאמת אישית? זו גישה טיפולית שאומרת שהמלצות ייתכן שצריכות להיות שונות בין בן אדם אחד לאחר. אם תסתכלו ימינה ושמאלה באולם, תראו, כולנו לובשים דברים שונים. למה? חלקנו במידה שונה, הטעם שלנו שונה. ראיתם אפילו קודם עם מיזוג אוויר, היה קשה להחליט אם נוח או לא. העדפות שלנו הן שונות והצרכים שלנו הן שונים. מטרה שלנו היא להתאים את ההמלצות הרפואיות גם לכל בן אדם בפני עצמו. רפואה מותאמת אישית יכולה לענות על שאלות מתי להתחיל בדיקות סקר, באיזו בדיקה מבדיקות הסקר הקיימות כדאי לבחור, ובאילו מרווחים לבצע את הבדיקות הללו. דבר ראשון, אנחנו מתחילים בזיהוי אוכלוסייה שהיא בסיכון מוגבר. מה יכול לסמן משפחה שאולי בסיכון מוגבר? אם יש מטופל שהיה לו גידול בעבר או פוליפים, אם יש בני משפחה שהיו להם גידולים או פוליפים, וכמובן שכאשר הסיפור הוא מאוד מרשים, לפעמים אנחנו חושדים ממש בתסמונות שבהם יש נטייה גנטית חזקה לפתח גידולים במעי, ונגיע לזה בהמשך. הרפואה המותאמת אישית אומרת לנו גם באיזה בדיקת סקר לבחור. יש מקרים שבהם לגיטימי לבחור בדם סמוי, בקולונוסקופיה או בקולונוסקופיה וירטואלית. דיברנו על בחירת הבדיקה המתאימה. גם כאשר אנחנו ממליצים על קולונוסקופיה כבדיקה, תוספת של מידע יכולה להתאים את מה שנעשה. למשל, נניח שהחלטנו לשלוח בן אדם לקולונוסקופיה. זו בדיקה של אדם שיודעים שיש לו סיכון מוגבר לפוליפים מאוד עדינים, שטוחים שלא רואים אותם היטב. כאן אתם רואים קולונוסקופיה וחדי העין אולי מצליחים לראות בדופן המעי נגע מאוד עדין, אולי חלקכם רואים אולי לא. אם אנחנו יודעים שהמטופל הוא בסיכון מוגבר לנגעים עדינים, אנחנו יכולים להשתמש בשיטה שנקראת כרומו-אנדוסקופי, שאנחנו מרססים צבע לתוך חלל המעי, ועל ידי כך אנחנו יכולים להבליט יותר טוב נגעים שאחרת היו עדינים והיה קשה לראות אותם. באמצעות השיטה הזו, הסיכוי שנזהה נגעים ונוכל להסיר אותם בשלמותם הוא יותר טוב. אז אם אנחנו חוזרים לשאלה מתי להתחיל בדיקה, אמרנו אוכלוסייה כללית אמורים להתחיל סביב גיל 50, אנחנו יודעים שאם יש קרוב משפחה עם גידולים או עם פוליפים, אנחנו נרצה להקדים את הבדיקה. אנחנו נרצה להקדים אותה לגיל 40 או 10 שנים פחות מהגיל הכי צעיר שבה הבחנה הייתה במשפחה. למה הכוונה? אם יש משפחה שלבן היה גידול במעי בגיל 40, אנחנו הולכים 10 שנים קודם. לאחים שלו אנחנו נמליץ כבר מסביב גיל 30 להתחיל בבירור. מתי חוזרים על הבדיקה? אז תלוי. תלוי למה עשינו את הבדיקה ומה מצאנו בבדיקה הראשונה. כאן אתם רואים אנדוסקופיות של שני מטופלים שונים. בשלב הזה של הבוקר אתם כבר מומחים בפוליפים. אתם רואים שזה מטופל שיש לו פוליפ אחד במעי. לעומת זאת, תראו מה אנחנו רואים במטופל השני, ריבוי עצום של פוליפים. אוקיי? ברור שההמלצות הטיפוליות, והמלצה גם לבירור אצלנו במרפאה גסטרוגנטית, הן שונות בין שני המטופלים. ההמלצות מתי לחזור על הבדיקה יכולות לנוע בין מספר חודשים ו10 שנים. זה טווח גדול. צריך לוודא שהמטופל מקבל את ההמלצה שמתאימה לו. בנוסף, בהינתן הסיפור האישי או המשפחתי, לפעמים נמליץ על בדיקות סקר נוספות, בין אם זה למערכת העיכול העליונה או למערכות אחרות. בנוסף, אפשר לקחת את זה לרמה נוספת, לא רק להסתפק בסיפור
של המשפחה, אלא לזהות שינויים גנטיים שקיימים באותה משפחה, ואז לזהות מי קיבל את אותם שינויים מקרב בני המשפחה. למשל, כאן אתם רואים דוגמה לעץ משפחה, כאן ההורים, לאבא של המשפחה יש נטייה גנטית, יש לו מוטציה, שינוי בחומר התורשתי, שיגרום לסיכון מוגבר לפתח גידולים. אם אנחנו יודעים מה המוטציה הספציפית, מה אותו שינוי בחומר התורשתי, נוכל לזהות אותה בבני המשפחה במידה וקיימים, וכאן יש חשיבות כפולה. מי שיש לו את השינוי, נוכל לקבל את ההמלצות המתאימות. מי שזיהינו שאין לו את השינוי, נוכל לתת לו פטור, פטור מדאגות, פטור מקולונוסקופיות מיותרות. עבורנו זו חשיבות כפולה. נעבור למספר דוגמאות שיסכמו את כל מה שדיברנו עליו בהרצאה. נדבר על גברת אולי, נדבר על מר כרטיס צהוב, ונדבר על משפחת מגיב. נתחיל בגברת אולי. גברת אולי בת 57, שקיבלה המלצה לעשות בדיקת סקר, בדיקת דם סמוי מגיל 50. מסיבות שלה, הבדיקה לא בוצעה. עכשיו היא בת 57, ומזה חודשיים יש לה עצירות וכאבי בטן. יפנו אותה לסיטי בטן. כאן אתם רואים איך נראית תמונה בחתך של סיטי בטן. אנחנו רואים את האיברים השונים של הבטן. כאן אתם רואים לולאת מעי, מה שלבן זה חומר ניגוד שנותנים כדי להדגים נגעים יותר טוב במעי. ולצערנו אנחנו רואים משהו בולט מדופן המעי. זו תמונה שמתאימה לגידול. עושים לה קולונוסקופיה, ובאמת אתם רואים פה את הנגע, זה כבר לא פוליפ אחד, זה איזשהו ממצא יותר גדול, וזה כבר גוש סרטני. ואנחנו נשארים עם גברת אולי, אולי אפשר לגלות את הגידול מוקדם יותר. אולי אם עושים בדיקות סקר בזמן, היה אפשר לזהות אותו כשהוא היה רק פוליפ קטן. אולי, אנחנו לא יודעים. כאן הבעיה הייתה בעיה של היענות. ניתנה ההמלצה המתאימה, פשוט לא עקבו אחרי ההמלצה. בואו נדבר על מר כרטיס צהוב. מר כרטיס צהוב, בן 50 בריא, הוא אין לו בעיה של היענות. מה שאומרים לו הוא עושה. בגיל 50 הוא קיבל המלצה לעשות בדיקת דם סמוי. הבדיקה הייתה חיובית. חיובית זה אומר שמצאו. אוקיי? אז היה לו דם סמוי בצואה, ולכן שלחו אותו לקולונוסקופיה. בקולונוסקופיה מצאו פוליפ גדול, קרטו אותו, וכשמקבלים את תשובת הפתולוגיה, רואים שהפוליפ הזה כבר החיל גידול סרטני, אבל בשלבים מוקדמים. זאת אומרת, במקרה הזה הקולונוסקופיה הייתה בזמן, והצליחו לטפל בסרטן, והוא החולה לא צריך ניתוח. כששומעים את הסיפור המשפחתי, שומעים ששני האחים הגדולים שלו, כשהם היו בני 50, גם עשו קולונוסקופיות בגיל 50, וכל אחד מהם גם מצאו לו מספר פוליפים, וקרטו אותם. עכשיו, למה האדון הזה אומר כרטיס צהוב? כרטיס צהוב, למי שלא יודע, זה סימן הזרה אחרי אירוע חמור. אוקיי? איזה סימן הזרה המשפחה הזו קיבלה? שיודעים שיש כבר שני אחים שיודעים לייצר פוליפים. זאת אומרת, משהו במשפחה הזו אומר שיודעים לייצר פוליפים, אולי לא היה צריך לחכות לגיל 50 עם בדיקות הסקר, אולי היה צריך להתחיל אותם קודם. המשפחה פה קיבלה כרטיס צהוב, פשוט לא הייתה מודעות לגזור ממנו את המשמעות הנכונה. עבור אותו בחור שהיה לו גידול בשלב מוקדם, ברוך השם הגידול טופל בזמן. המשפחה הזו קיבלה כרטיס צהוב שלא נוצל. נסיים במשפחת מגיב. משפחת מגיב היא דוגמה לסוג המשפחות שמגיעות אלינו למרפאה הגסטרוגנטית. הבן שם הוא בן 33 בריא, שמזה חודשיים יש לו כאבי בטן ועצירות. הוא עובר קולונוסקופיה, מגלים לו גידול בגיל 33. חבר'ה, לצערנו אנחנו רואים את זה גם בגילאים האלה וגם בגילאים צעירים יותר. המטופל עובר כריתת מעי, ממליץ למשפחה שלו לעבור גם בדיקות, ההורים והאחים שלו עושים קולונוסקופיה, ובאמת אחד האחים שלו מוצאים גם לו פוליפ מאוד גדול שאי אפשר לטפל בו דרך האנדוסקופ, וגם הוא עובר כריתה של המעי. המשפחה הזו מופנית אלינו למשפחה, כאן אתם רואים את עץ המשפחה עם שני האחים שחלו, ואצלנו מקבלים המלצה לעבור בירור לתסמונת לינץ', שם לא מוצלח לתסמונת. תסמונת לינץ' זו תסמונת שגורמת לשכיחות מוגברת של גידולים במערכת העיכול בגיל צעיר ובמערכות אחרות. ובאמת במשפחה הזו כדוגמה אנחנו מוצאים את השינוי הגנטי שהיה בשני האחים, ואנחנו יודעים עכשיו מה לחפש אצל שאר בני המשפחה. מוצאים אצל האבא ומוצאים אצל אחת האחיות.
ודיברנו כבר על המשמעות הכפולה של ההבחנה. האבא ואחות הנוספת יקבלו המלצה לתוכנית סקר קפדנית וחמורה, כפי שמתאים לאנשים עם תסמונת לינץ'. שאר האחים מקבלים פטור, וגם הפטור הזה הוא חשוב, זה פטור מדאגות ופטור מבדיקות מיותרות. אז אם לסכם, דיברנו על הספקטרום, על הטווח של שינויים שפוליפ יכול לעבור. המטרה שלנו היא לא להיכנס לצרות שאחרי זה יהיה לנו קשה לצאת מהן, לטפל בפוליפים כשהם עוד פוליפים שפירים. דיברנו על חשיבות בדיקות סקר, דיברנו על היתרונות של רפואה מותאמת אישית, ולסיכום צריך להבין, כולנו שונים אחד מהשני, גילאים שונים, גדלים שונים, העיקר שנמשיך לחייך. תודה.